לפנינו גם פרשת שופטים וגם כניסה לחודש אלול אנחנו ננסה לחבר את הדברים לחודש אלול אנחנו נגיע בעזרת השם בסוף, בסוף השיעור אחת המצוות שיש בפרשת שופטים היא מצוות מינוי מלך כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן, נותן לך וירשת וישבת בה ואמרת שימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו מקרב אחיך תשים עליך מלך לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא אומר הרמב"ן במקום שהלשון של הפסוק ואמרת שימה עלי מלך ככל הגויים בא לרמוז על העתידות ומה היה לנו בעתיד שכן היה ששאלו להם את שאול אמרו לשמואל שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים וכן כתוב שם והיינו גם אנחנו ככל הגויים ושפטנו מלכנו מה? אה? הושפטנו מלכנו כי מה תם שתאמר התורה במצווה ככל הגויים אשר סביבותיי ואין ישראל ראויים ללמוד מהם ולא לקנא בעושי עוולה אבל זה רמז לעניין שיהיה האם מינוי מלך זה לכתחילה או בדיעבד? בפשטות אם זה בא לרמוז הבקשה ואמרת שימה עלי מלך היא בקשה שהיא נובעת בטח כשאנחנו מוסיפים ואומרים ככל הגויים ודאי שהיא נובעת ממקום של בדיעבדי מקום שלילי וכמו שאומר בגמרא רבי נהוראי בגמרא בסנהדרין לא נאמרה פרשה זו אלא כנגד תרעומתן שנאמר ואמרת שימה עלי מלך ושם מפרש רש"י במקום דסום שים עליך מלך משום מצווה זאת אומרת לא נאמר משום מצווה אלא כנגד תרעומתם שגלוי לפניו שעתידים להתרעם על כך ולומר וכולי. זאת אומרת, בא רבי נהורי ואומר, תדע לך שמה שהתורה ציוותה לשים מלך זה מלכתחילה ציווי שריבונו של עולם היה מעדיף בכלל לא להתעסק איתו. אבל כיוון שריבונו של עולם ידע מה מחכה לו מהג'וקרים שלו, אז הוא בא וציווה על מלך, מינוי מלך. נו מה, תמיד מה אנחנו אומרים למחנך? מה, בגלל שלבן שלך יש חולשות, אז אתה לכתחילה מחנך אותו לפי החולשות שלו? מה זה הגישה הזאת של ריבונו של עולם? נו, בגלל שהקינדרלך שלי עשו ככה וככה, אז בוא ניתן להם מצווה שתתאים למדרגה הרוחנית הרדודה שלהם. את הנקודה הזאת אנחנו יכולים לפגוש בעוד כמה מצוות. פרשת ראה קראנו, כי הרחיב השם אלוקיך. את גבולך כאשר דיבר לך ואמרת אוכלה בשר כי תאווה נפשך לאכול בשר בכל עבת נפשך תאכל בשר ואז אומר רש"י מה זה בכל עבת נפשך? באמת במדבר נאסר עליהם בשר חולין בן אדם היה בא לו להזמין את החבר'ה לעל האש תשכח מזה אין על האש אין שום דבר אתה רוצה לעשות על האש תביא קורבן שלמים תביא קורבן תודה אתה לא יכול לעשות משהו, חולין עכשיו בא לי לפגש עם החבר'ה. מה קרה, נכנסו לארץ פתאום? יש הידרדרות רוחנית? תראו את הכלי יקר, במקור מספר ארבע. הורה שאין האדם ומאחר התאוות, כי היא מתוך הרחבה יתרה, ואין ארי נואם, כי היא מתוך קופה של בשר. לכך נאמר, כי ארחיב השם את גבולך. וזה... וזה יביאך לידי הסרת מסווה הבושה מעל פניך עד שתאמר בפה מלא אוכלה בשר ודומה זה קצת לפריקת עול מלכות שמיים וכולי והסיבה לכל זה הוא למה? כי ירחק ממך מקום על זה דיברנו כשלמדנו פרשת ראה השבוע שעבר דיברנו על הנקודה הזאת כשהירחק יש לך את הירחק ממך מקום מיד התוצ... התוצאה היא שאתה מתהווה לאכול בשר. אבל נעזוב את הנקודה הזו, בכל אופן הכלי יקר ודאי רואה את כל ההיתר הזה של התורה כהיתר שהוא לא לכתחילאי, אלא היתר של בדיעבד. הלכנו פרשה אחורה, בוא נלך פרשה קדימה, פרשת כי תצא. כי תצא למלחמה, וראית בשביה אשת יפה תואר, וחשקת בה וכולי מה אומר לנו פה רש"י? על פי חז"ל, על פי הגמרא, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. שאמנה הקדוש ברוך הוא מתירה, יישאנה באיסור. שוב אנחנו רואים כל מיני מצוות שבהם כביכול הקדוש ברוך הוא, אני אומר את זה במרכאות כמובן, לא יודע איך להתמודד עם הקינדרלח שלו, אז הוא נותן להם איזה עוקף כזה. אמר אני יודע שתעשו כבר ככה אז בוא ניתן. אני לא בא להתמקד בשאלה הזאת היום, איך ריבונו של עולם ככה מתנהל, זה למדנו כבר בשנה שעברה בפרשת כי תצא, בפרשת אשת יפת תואר. אני רוצה לשאול שאלה אחת, האם מצוות מינוי מלך היא דומה למצוות אשת יפת תואר, כמו שאומר רבי נאוראי שדיבר כנגד תרומתן, דהיינו יש פה מצב שלילי כל בקשת המלך זה מצב רדוד, זה מציאות רדודה של עם ישראל, או שמצוות מינוי מלך היא שונה ממצוות אשת יפת תואר, ושונה ממצוות אכילת בשר, ובמידה והיא שונה נצטרך להסביר למה היא שונה, ומתוך זה נלמד עיקרון מאוד מאוד חשוב לחיים. אז באמת בואו קודם כל נראה שיש הבדל גדול בין ענייני תאוות בשר ואשת יפת תואר למצוות מינוי מלך אנחנו יודעים שבמצוות יש לנו מצווה אחרי שבן אדם שוחט, שוחט אה, חיה עוף לא בהמה אבל חיה עוף יש מצוות כיסוי אדם הרב בחזון הצמחונות כותב שמצוות כיסוי אדם למה היא באה היא באה תסתכלו מקור שבע בבעלי חיים הניצודים חיה ועוף שהערה מתלווה אל שחיטתם היא יותר חודרת נעזוב את השאלה למה בכיסוי אדם בתור הכרה של, בושת, של בושה אנושית וחרפת שפלות מוסרו שוב אין צורך בהערת איסור חלב אין לנו איסור חלב בתרנגול אין לנו איסור חלב בעוף ובחיה אלא רק בבהמה כי, תשטש, כי תתשטש את הרושם של כיסוי אדם האומר רגש של בושה עמוקה על כללות שפך אדם. מה בא הרב ואומר? הרב בא ואומר למה יש לנו מצוות כיסוי אדם? כדי להחזיר מעט את הבושה שהלכה לנו. זאת אומרת התורה אמנם התירה לך משהו לא בלכתחילה אלא בדיעבד אבל מיד היא עושה לך שיפוצים היא אומרת בוא תכסה את אדם בוא תזה בוא תנסה להחזיר את עצמך למצב יותר נורמלי למצב יותר אידיאלי זאת אומרת התורה נותנת את הפתרון כאילו כביכול נותנת את המענה התאוותני שלנו אבל מיד היא מסייגת את הדברים ונותנת מצוות כדי להחזיר את האדם לאיזון אנחנו רואים גם מכאן מזה מה אנחנו למדים שוודאי הגישה לתורה בבשר תאווה זה לא שהיום אנחנו צריכים להיות צמחונים, חס ושלום, לא לזאת הכוונה שלי. אבל ודאי שריבונו של עולם בא ואומר, יש מציאות של אכילת בשר שהיא מציאות יותר נמוכה משלא אכלנו בשר, בא הרב וכותב חזון הצמחונות, תדע לך שמתישהו זה יחזור לשם. לא כאותם שכבר היום מתנהגים בצמחונות בגלל שהם מרחמים על הבהמות זה סתם נובע מקלקול הדבר הזה אבל כשהמציאות היא תהיה מציאות מתוקנת יותר כלל המציאות לא יחידים כלל המציאות תהיה מתוקנת יותר אנחנו באמת כנראה שנתנזר יותר מבשר איפה אנחנו רואים שהתורה עצמה באה ואומרת על אשת יפת תואר תדע לך שיש פה מציאות רדודה זה אנחנו רואים בגמרא בסנהדרין דוד המלך נושא לאישה את מי? את מעכה מעכה הייתה אמא של תמר ואבשלום אבשלום אב היה אחרי הגיור של מעכה תמר הייתה לפני הגיור של מעכה דוד המלך נושא אשת יפת תואר בא אליו תראו בגמרא אמר מה הייתה המקנה שבת יפת תואר? למה התחתנת עם אשת יפת תואר? מה אומר לו דוד? הוא אומר מה אתה רוצה? יפה תואר רחמנה שריעה התורה התירה לנו אשת יפה תואר אמר ליה לא דרשת סמוכין? מה אתה לא דורש סמוכין? למה נצמדת מצוות אשת יפה תואר? בן סורר ומורה דסמיך ליה כי יהיה לאיש בן סורר ומורה כל הנושא אשת יפה תואר? יש לו בן סורר ומורה מי היה הבן סורר ומורה של דוד? אבשלום לא היה לגמרי בן סורר ומורה אבל הפרשנים אומרים שהוא היה בבחינת בן סורר ומורה זאת אומרת ודאי שהתורה עצמה הסמיכה את זה לבן סורר ומורה כדי שלהגיד לך תדע לך זה לא מצב שהוא לכתחילה אז גם על בשר תאווה וגם על אשת יפת תואר ראינו שהתורה עצמה נוקטת בתוך הפסוקים גישה שאומרת לנו תדע לך זה לא אידיאלי לעומת זאת במינוי מלך על רבי נאורי חולקים שם בגמרא ובא אני לא זוכר מי חולק שם אבל הרמב״ם כך פוסק כמוהו להלכה שלוש מצוות נצטוו ישראל בשעת כניסתן לארץ שלוש מצוות למנות להם מלך שנאמר שום תשים עליך מלך ולהחריד זרעו של עמלק ולבנות את בית הבחירה זה לא לשון של בדיעבד זו לא לשון של כתחילה למעייסל לא נפסק כרבי נעורי מצוות מינוי מלך זה לא מצווה של בדיעבד זה מצווה שלכתחילה הוא כמו שומר האורחיים הקדוש במקור 12 ונראה שכוונת הכתובים היא על זה הדרך לפי שיש במינוי המלך שני גדרים אחד שיהיה, שיהיה המבטח, המבטח, מי שנבטח בו להנהיג המלחמות בעצם חוכמתו ולצאת כגיבור ביום קרב כסדר מלכי האומות וזהו דבר סנוי בעיני השם כי סדר מלכי האומות לא ילכו בהם תודה רבה אחרי כישרון המעשה אלא אחרי תועליות החושיות וכולי וגדר שני הוא לכבוד ולתפארת ולתפארת ישראל וכדי שהשם יעשה בזכותו כדרך שהיה השם מושיע ישראל ביד השופטים וביד מלכי ישראל הכשרים וצאו למעד מדוד המלך. זאת אומרת ברוך חיים הקדוש אומר לך אתה יודע למה התורה הבאת לך את זה בשני פסוקים שמפסוק אחד נראה שזה יוזמה של העם ומפסוק אחר נראה שזה ציווי אלוקי כי מינוי מלך יכול לנבוע משתי בחינות בחינה רדודה ובחינה אידיאלית הבחינה הרדודה זאת הבחינה הזאת של אנחנו רוצים להיות ככל הגויים אנחנו רוצים הנהגה פשוטה של מלך כדי שנסמוך עליו וזה כביכול מרחיק אותנו מלבטוח בריבונו של עולם ויש, ויש גדר שני של מלך שזה גדר מבורך לכבוד ולתפארת ישראל אז עכשיו בואו נראה מה קרה עם עם ישראל הפעם הראשונה שעם ישראל ממנה מלך באיזה בחינה הוא ממנה את המלך הוא ממנה את המלך במציאות הרדודה ויתקבצו כל זקני ישראל ויבואו אל שמואל הרמתה ויאמרו אליו הנה אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכך אתה שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים ככל הגויים. וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנא לנו מלך לשופטנו. ויתפלל שמואל אל השם ויאמר השם אל שמואל שמע בכל העם לכל אשר אמרו אליך כי לא אותך מעשו כי אותי מעשו ממלוך עליהם עכשיו בואו נשאל שאלה שמואל לא רוצה למנות מלך. למה הוא לא רוצה למנות מלך? כי הוא חולק על אור החיים? כי הוא חושב שאור החיים טעה בזה שהוא אמר שמלך זה מצווה לכתחילה? לא. שמואל לא רוצה למנות מלך כי הוא אמר רגע רגע. הבקשה של העם עכשיו למנות מלך היא לא נובעת מהבחינה האידיאלית אלא היא נובעת מהבחינה הרדודה. אז בואו נחכה עם מצוות מינוי המלך עד שזה יבוא לעם ישראל מהמצב האידיאלי, ואז נמנה מלך. האם הקדוש ברוך הוא מסכים איתו? ריבונו של עולם לא מסכים עם שמואל. <laughs> ריבונו של עולם, מה אומר לו? שמע בכל העם לכל אשר יאמרו אליך. זאת אומרת, ריבונו של עולם בא ואומר, נכון, אתה צודק, יש פה מציאות שהיא לא כל כך תקינה, אבל תקשיב להם, תמנה מלך. מה אנחנו למדים מהדבר הזה? אנחנו גם, דרך אגב, בגמרא אנחנו רואים שבאותו דור, באותו דור היו שתי קולות, היו שני קולות שנשמעו בקרב העם. אומרת הגמרא בסנהדרין, טניה רבי אליעזר אומר, זקנים שבדור, כהוגן שאלו, שנאמר תנה לנו מלך לשופטנו, אבל עמי הארץ שבהן קלקלו, שנאמר והיינו גם אנחנו ככל הגויים. זאת אומרת באותו דור יכולת לשמוע את שני הקולות וריבונו של עולם בא ומכריע זה נראה שהקול הדומיננטי יותר היה הקול השלילי כהרגלם של הצעירים שהרבה פעמים שומעים אותם יותר מהמבוגרים ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא כביכול מתרצה לבקשת העם ואומר לשמואל תקשיב להם מה אנחנו למדים מזה? אנחנו לומדים עיקרון מאוד מאוד חשוב. יש לפעמים תחושה שאם אנחנו זה לא נובע ממקום טוב, מהמקום האידיאלי, אז אל תעשה. בא ריבונו שלנו ואומר, לא נכון. תדע לך שיש אידיאל, אבל עד שמגיעים אל האידיאל, זה הרבה פעמים לוקח זמן. ויש דברים שעוברים תהליכים בחיים. וגם אם לפעמים אנחנו נמצאים בפרק מסוים, שבו נדרש למנות מלך מהמצב הלא אידיאלי מהמצב כביכול הבדיעבדי מהמצב השלילי מהמצב הרדוד בא ריבונו של עולם ואומר תמנה ובעזרת השם אנחנו ניכנס לתוך תהליך שבסופו של דבר השאול תעבור מי, המלכות תעבור משאול לדוד המלך אצל דוד המלך אנחנו נראה כבר את המצב האידיאלי נכון הייתה ירידה אחרי זה, בנו של שמואל, התפצלות המלכות בימי ירובעם, היה עליות וירידות, אבל יש פה עיקרון מאוד מאוד חשוב. לפעמים אנחנו אומרים או הכל או כלום. באה התורה ואומרת, זו גישה לא נכונה. אין או הכל או כלום. יש תהליכים, כמו, שאומר, כמו שאומרים חז"ל, לעולם יעסוק אדם בתורה. ובמצוות אף על פי שלא לשמה שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה אם היינו מחכים למצב האידיאלי היום היינו יושבים הרבה פעמים לא לומדים תורה לא מקיימים מצוות כי למה אני לומד תורה אני לומד תורה על מנת שיקראו לי רבי אני לומד תורה כי איך עושה לי פה מישהו פה עושה לי יראת שמיים מקבל אולי קצת ג'ובות, אני לומד תורה כי משעמם לי בבית, אבל אם היה לי דברים אחרים הייתי עושה, אומר לך ריבונו של המצוין, ברוך השם שכשמשעמם לך בבית אתה מגיע ללמוד תורה, יש כאלה שמשעמם להם בבית, מה הם הולכים לעשות? הולכים, יושבים כל היום מול המחשב, אז לפחות בן אדם משעמם לו בבית, הוא הולך לשמוע איזה שיעור בתורה, האם זה המצב האידיאלי? זה לא המצב האידיאלי אנחנו צריכים לשאוף ללימוד לשמה אבל עד הלשמה יש עוד תהליכים מה אומרת הגמרא במקור תסתכלו מקור 16 הגמרא בתענית היה רבי בנאה אומר כל העוסק בתורה לשמה תורתו נעשית לו סם חיים וכל העוסק בתורה שלא לשמה נעשית לו סם המוות נו אז מה אתה רוצה הנה אתה רואה מה עכשיו אנחנו באנו אולי אני באתי שלא לשמה ועכשיו התורה תעשה לי שמה מוות מויחל טויבס כבר היה עדיף להישאר בבית לגלוש באינטרנט לראות איזה סרט טוב אומר תוספות תוספות מקשה את הקושייה הזו איך אתה אומר לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה שמתוך שלא לשמה בא לשמה ופתאום אנחנו מסתכלים בגמרא בתענית ושם כתוב לנו שהתורה נעשית לו לא שמה מוות אם הוא לא לומד לא לשמה מתרץ תוספות, תראו את התירוץ הנפלא ויש לומר דתרי שלא לשמה יש שני סוגים שלא לשמה דמה שאמרינן לעולם יעסוק בתורה אפילו שלא לשמה היינו כלומר כדי שיקרא רבי או כדי שיכבדו ומה שאמרינן כל העוסק בתורה שלא לשמה נעשית לו שמה מוות היינו מי שלומד לקנטר זה כבר לא נשמע אחר לגמרי. יש אדם שהוא בא ואומר אתה יודע למה אני לומד תורה? אני לומד תורה כדי שאני אדע מה להשיב לרבנים האלה שכל היום מציקים לי. בשביל <אז> זה אני לומד תורה. ופה הוא לא... יש בן אדם אומר תשמע אני עכשיו לא יכול להגיע לדף היומי זה, זה לא נמצא ב... אני מגיע עכשיו שלא לשמה, למה כי יש מלגה אתה יודע בשאיפה שלי אני רוצה להגיע גם אם לא יחלקו מלגה. יש לי שאיפה כזו. אני היום לא נמצא במקום הזה. מה אנחנו אומרים מה אומרים לו חז"ל? תגיע! אל תחכה למצב האידיאלי, תגיע! יש תהליכים בחיים, הכל בסדר. אבל אם בא בבן אדם, אתה יודע למה אני מגיע לדף היועמי? אני מגיע לדף היועמי כדי שאני אני שונא את המלמד הזה, אני שונא את המגיד שיעור הזה, אני אעקוץ אותו. אני אכין טוב עם שולטנשטיין. את הדף, אני אעקוץ אותו, אני אדפוק לו את כל השיעור. לבן אדם כזה, מה נגיד? אדוני, תשאר בבית. לא צריך אותך פה. זה יעשה לך סם המוות. אתה לא מבין מה התורה הזאת תעשה לך. סם המוות. זאת אומרת, תורה שלא לשמה, כשאנחנו נמצאים בתוך תהליך, אומרים לך חז"ל, לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה. אם אתה רוצה כל החיים שלך להיות במצב של התקדמות, אתה תמיד צריך יהיה לך נקודה שלא לשמה וזה דבר טוב ודבר חשוב אם אתה לא מחפש להיות בתהליך, אתה מחפש להתנגח תישאר בבית ריבונו של עולם, שמואל ריבונו של עולם בא ומלמד את שמואל פה עיקרון מאוד חשוב מצוות מינוי מלך הוא אומר, יש לך פה עם שלם מה אתה חושב? שבבת אחת כולם יהיו במדרגה שלך? שבבת אחת כולם יהיו במדרגה של הזקנים זה לא עובד ככה בחיים יש תהליכים בחיים מתקדמים לאט לאט ובלבד שמה כל הזמן נרצה להיות בהתקדמות בן אדם שרוצה להישאר תקוע במקום זה כבר סיפור אחר ונגיע לזה בהמשך בואו נראה את הנקודה הזאת מעוד זווית יש לנו במצווה, בפרשה שלנו, יש לנו את, את כל החוזרים מאורחי המלחמה. כמה חוזרים יש לנו? נתחיל עם הראשונים. מי שבנה בית ולא חנכו. מי שהרס אישה ולא נשאה ומי שנטע כרם ולא חיללו. שלושה שחוזרים. קודם כל תשימו לב זה וורד שאני מביא אותו כל שנה, הוא כל כך יפה שחשוב להביא אותו, רש"י כותב על מי שהרס אישה ולא נשאה ישוב לביתו, למה פן ימות במלחמה, כותב רש"י ישוב פן ימות שאם לא ישמע לדברי הכהן כדאי הוא שימות. זאת אומרת, בא אליך בן אדם שהתחתן אומרת שמע אשתי פייטרית, אשתי פייטרית, היא עדיין היא מתחתנת, היא רוצה שנצא למלחמה בא אליו הכהן אומר תקשיב כל הכבוד לאשתך שהיא פייטרית כל הכבוד לך שאתה פייטר תסתלק הביתה בבקשה אתה לא יכול יש לך איסור לצאת למלחמה בא בן אדם בנה בית אומר לך תשמע לא מעניין אותי אני פייטר אני עכשיו רוצה לצאת לקרב אני יכול לכהן אומר לו הכהן תשמע אבל אתה יודע אתה יודע מה עלול להיות אם אתה תמות במלחמה איש אחר יחנוך את הבית לא מעניין אותי הבית אלמא דשיקרא תעזוב אותי בית אני עכשיו רוצה לצאת להילחם עם ישראל אומר לו הכוהן תפדל קח את הקיטבק קח את הפקלח תחתום על הציוד קדימה צא לקרב למה יש הבדל ככה מסביר רבי יואל סטמר למה רשי אמר את הפן ימות במלחמה הוא אמר דווקא על מי שהרס אישה הוא אמר דווקא על מי שהרס אישה ולא על מי שבנה בית ולא על מי שנטע כרם דווקא שם הוא אומר שהוא לא יכול לצאת שואל למה? למה דווקא שם פירש פר... רש"י? ובאמת מי שנטע כרם ומי שבנה בית יכול לצאת. אתה רוצה להיות צדיק? תהיה צדיק. אבל לא על חשבון אחרים. אז אולי זה לא בדיוק טוב אם האישה היא פייטרית, היא זאת שזה, זה לא על חשבון אחרים. גם היא רוצה איזה בעל פייטר. אז בסדר, אולי, אפשר. אבל אם האישה באה הביתה, תגידי לי, נכון שאת אוהבת אותי? כן, בעלי היקר. את נכון שאת מאוד אוהבת אותי? כן, בעלי היקר. אז אני יוצא למלחמה. עכשיו הוא תקע אותה. אישה לא אוהבת להרגיש שהיא תוקעת את בעלה בחיים. אבל מה באמת, היא רוצה שהוא יצא? היא לא רוצה שהוא יצא, היא רוצה שהוא יישאר איתה. אומרים לו, אל תצא למלחמה. להיות צדיק, אבל לא על חשבון, לא על חשבון אחרים. בואו נחזור חזרה לענייננו. על העניין הזה, למה מי שנטע כרם, בנה בית או הרס אישה, למה הוא לא יצא? מה אומר רש"י? יש בדבר עוגמת נפש. מה מעניין אותי עוגמת נפש עכשיו? מה עוגמת נפש? יש פה מצווה של להילחם עם ישראל. מה עוגמת נפש עכשיו? מה אתה מכניס לי את הסיפור הזה? אלא מה באה התורה ואומרת? אני מתחשבת בקשיים של האדם. יש מצבים שבהם, נכון, יש עכשיו מצווה, יש מלחמת רשות פה, יש עניין לצאת למלחמה הזו, אבל יש לך מצב נפשי שמכביד עליך, שלא נותן לך את הדבר הזה. באה תורה ואומרת, אני מקבלת. אני מקבלת את הדבר הזה, זה בסדר גמור. זאת אומרת, יש מצבים נפשיים שאנחנו צריכים לדעת להתחשב בהם. בואו נמשיך הלאה. יש עוד אחד שלא יוצא למלחמה. מי זה? הירא ורח הלבב. מי זה הירא ורח הלבב? מחלוקת בגמרא. מקובל לומר זה שסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. זה מה שמקובלנו בהמשך עומד כהן משוח מלחמה ולכאורה יוצא דברים שהם סותרים. תראו במקור 22: "והיה כקרבכם אל המלחמה וניגש הכהן ודיבר אל העם ואמר עליהם שמע ישראל את... עומד בן אדם שם ונואם נאומים חוצבי להבות אש אומר רש"י על שמע ישראל אפילו אין בכם זכות אלא קריאת שמע בלבד כדאי אתם שיושיע אתכם רגע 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 זה לא מסתדר זכות עומד בן אדם הדבר היחיד שהוא עושה בחיים שלו הוא קורא קריאת שמע את כל שאר הדברים הוא לא עושה אתה לפני רגע אמרת אתה לפני רגע אמרת שהירא ורח הלבב חוזר הביתה אדם שסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש חוזר הביתה על מה אתה מדבר? יש פה בן אדם עם מצוות קריאת שמע אחת מצווה אחת יש לו והוא יוצא למלחמה איך זה מסתדר? לכאורה סתירה אז תראו את הקוצקה רבה במקור 23 תמה אדמור מקוצק הרי אמרו שאפילו שר בין תפילה לתפילה חוזר מאורחי המלחמה, ואיך יהיה די במצוות קריאת שמע להגן עליהם? אלא שכל מצווה כפי שאדם מעריך את המצווה, כן באמת הוא שגב רוממותה של המצווה. לכן, אף אם אין להם רק מצוות קריאת שמע בלבד, אבל אם בטוחים בזכות זה שזה יגן עליהם ויצילם מיד שונאיהם, אכן כן ראוי הוא שהמצווה הזאת תושיעם מכל אויב ושונא. מה זה קשור אלינו? כשבן אדם בא ונמצא בתהליך, קודם כל מה כתוב? הירא מעבירות שבידו. לא כתוב מי שיש עבירות בידו. כתוב אדם שיש לו עבירות והוא ירא שהם ישפיעו עליו במלחמה, שיחזור הביתה. אבל אם יש לו עבירות והוא לא ירא, למה הוא לא ירא? יש פה עיקרון מאוד מאוד חשוב שמתחבר לכל המהלך שראינו. כי בא בן אדם ואומר, תשמע, ריבונו שלם אני נמצא בתהליך של תשובה. אני נמצא, נכון אני כרגע לא במצב האידיאלי אבל אני מרגיש שאני בתהליך של תשובה. אני מרגיש שאני בתהליך של התקדמות. ריבונו של עולם, תמיד אנחנו חושבים, יש אנשים שחושבים שריבונו של עולם זה איזה מישהו שעומד מחכה לך בסיבוב עומד עם איזה נבוט והוא רק מחכה שאתה תוציא את הראש ואתה תקבל פיצוץ לתוך הפרצוף. ריבונו של עולם הוא אב רחום וחנון הוא לא מחפש אותנו בסיבוב כשריבונו של עולם רואה שאנחנו בתהליך הוא מאוד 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 שמח הרי כל מורה יודע יש לנו פה מורה אחד כל מורה יודע שכשיש לנו סליחה טעיתי התבלבלתי הסתכלתי עליך <laughs> כל מורה יודע שכשתלמיד נמצא בתהליך הוא רואה, יש הרבה הרבה ביקורת על תלמיד אבל ברגע שהתלמיד נמצא בתהליך של התקדמות, האם המורה עכשיו יעניש אותו כי הוא כבר לא הגיע לטופ? בחיים לא מורה כזה צריך לפטר. מורה צריך לדעת שאם הוא נמצא בתהליך, כל מה שעכשיו צריך מה? Okay. זה עידוד, זה פרגון, זה לתמוך, כדי שהוא יוכל להתקדם הלאה. מה אתם חושבים שרימונו של עולם עובד הפוך? שעד שלא הגעת לטופ הוא עכשיו ייתן לך בראש? בא בן אדם ואומר, סליחה. נכון, יש לי עבירות, אני עוד לא מושלם, אבל אני יודע שריבונו של עולם, אני לא מפחד עכשיו מהעבירות שעשיתי. למה אני לא מפחד? כי אני נמצא בתהליך של התקדמות. אני יודע שריבונו של עולם שמח מזה. אם ריבונו של עולם שמח מתהליך של ההתקדמות, מה יש לי לירה מהמלחמה הזו? אז את אותו העיקרון שאנחנו רואים במצוות מינוי מלך, אנחנו יכולים ללמוד בפן האישי, בפן הפרטי, כשבן אדם בא לצאת, למלחמה ואת הנקודה הזאת של תשובה שמגיעה בהדרגתיות אנחנו רואים אצל הרב זצל באורות התשובה הפסקה הידועה שהרב עושה השוואה בין שני סוגים של תשובות תשובה פתאומית ותשובה הדרגית וכותב הרב תשובה פתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני מקור 24 הנכנס בנשמה בפעם אחת מכירו את הרע ואת הכיור ונהפך לאיש אחר וכבר מרגישו בקרבו השתנות גמורה לטובה תשובה זו באה על ידי הופעה של סגולה פנימית <coughs> על ידי איזה השפעה נשמתית גדולה וכולי עכשיו תראו את הלשון של הרב בתשובה הדרגתית ולא קשה להבין לאיזה תשובה הרב נוטה יותר וישנה תשובה הדרגית לא בריקה הבריקה בקרבו להתהפך מן העומק של הרע אל הטוב אלא מרגישו שצריך להיות הולך ומטיב דרכיו ואורחות חייו, רצונו והלך מחשבותיו. ובמהלכו זה הולך ווכבש לאט לאט את דרכי היושר, מתקן את המידות, מיטיב את המעשים, מלמד את עצמו איך להתקשר יותר ויותר, עד שהוא בא למעלה רמה של זיכוך ותיקון. את המשפט הזה בסוף הרב לא כתב על תשובה פתאומית, הוא כתב רק על תשובה הדרגית. תשובה הדרגתית זאת אומרת שכשיש דבר שנבנה במהלך מבוקר לא בבום לא בבת אחת יש הרבה יותר סיכוי שהוא גם יחזיק מעמד שהוא ייבנה בצורה נכונה וזה היסוד שאנחנו לומדים מהמלך את אותו דבר רואים על המלך כתוב והיה כשבטו על כיסא ממלכתו וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו וכולי לבלתי רום לבבו אומר לך הרמב״ן זה נכון שהדברים נאמרו על המלך אבל ודאי שמושל... שיש השלכה ישירה קל וחומר במנו של קל וחומר על כל אדם אצל מלך יש הרבה יותר חשש לגאווה ולסטייה מן הדרך אבל אצל אדם פרטי מה אנחנו היסוד של מה והייתה עמו וקרע בו כל ימי חייו למען ילמד לירא אנחנו כל הזמן צריכים להיות בתוך תנועה של התקדמות שבה אנחנו לומדים לירא את השם לא בבת אחת יבוא השינוי לא בבת אחת נהיה צדיקים גמורים אלא אנחנו כל הזמן נהיה בתהליך של התקדמות תמים תהיה עם השם אלוקיך אומר לך אחזקוני תמים הוא לשון שלמות, אל תאמר אהיה ירא ירא אחרת עמו כמו שמצינו בגרי עריות. באים אנשים ואומרים, טוב, אני אזרוק לריבונו של עולם כמה עצמות, כמה עצמות נזרוק לו, לא? אבל נמשיך להתנהל כמו שאני מתנהל. לא, לא, לא. במצוות תמים תהיה עם השם אלוקיך, מה באה התורה לומר לנו? התורה באה ואומרת, אין לי בעיה שתהיה בתהליך אבל מה חייב להיות תמיד בעיניים שלך? שאתה רוצה להגיע לשלמות אבל אם אתה מראש כשאתה נמצא בתהליך אתה מראש קובע תשמע אני לא רוצה יותר מדי להיות שלם לא רוצה יותר מדי אני רוצה גם בזה אחוז בזה וגם בזה תן לי את שניהם זה כבר לא אומר החזקוני זה תמו לנו במצוות עמים תהיה עם השם אלוקיך, יש לך ציווי לשאוף לשלמות. אנחנו מוכנים לקבל את זה שאנחנו כל הזמן בתהליך של התקדמות, שאנחנו מוכנים לקבל את זה שאנ שאנחנו לא בבת אחת נהיה מושלמים, אנחנו מוכנים לקבל את זה שגם עד 120 בן אדם לא יהיה מושלם. אבל התורה לא מוכנה לקבל את זה שבן אדם בא ואומר אני בכלל לא רוצה לשאוף לשם אני לא רוצה להגיע לשם זה התורה באה ואומרת לא תמיד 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 תשאף להתקדם יש אנשים שההתקדמות שלהם תהיה יותר מהירה יש בן אדם שההתקדמות תהיה יותר איטית זה לא משנה כל עוד אתה בתהליך של התקדמות ריבונו של עולם מבסוט עליך זה בסדר אנחנו נכנסים עכשיו לחודש אלול חודש אלול זה אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול, מה זה בא לומר אני לדודי ודודי לי? יש פה התמסרות, יש פה רצון לחיות חיים אחרים, להתרומם בחיים שלנו, שאיפה, שאיפה להתרוממות. איפה הזמן העיקרי בחודש שבו נדרשת נדרש הצבת שאיפות הצבת בנייה, בנייה של תהליך של התקדמות חודש אלול זה החודש הכי מסוגל כמו שאומר החיי אדם באהבת הקדוש ברוך הוא את עמו ישראל הרבה להטיב אותנו וציוונו לשוב לפניו בכל עת שנחטא ואף שהתשובה הטובה בכל עת מכל מקום חודש אלול הוא מובחר ומוכן יותר שמקובל תשובתו משאר ימות השנה בואו נדלג על שאר הדברים. בדרך כלל מקובל לחשוב שמה זה תשובה? עשיתי חטא, בוא נתקן. בן אדם עומד על חטא שחטאנו לפניך בלשון הרע. ביום זה וזה דיברתי לשון הרע, ריבונו של עולם אני מבקש סליחה. מוריי ורבותיי, אני לא אומר שזה לא טוב, אבל מי שיקח את התשובה ויצמצם אותה למעשה ספציפי כזה או אחר, החטיא את כל יסוד התשובה. כי כשאתה בא ומנסה לתקן נזק שעשית ביום פלוני אל מויני, אתה לא באמת מתקן את המרות שלך. מה אומרים חז"ל? יש שבעה דברים שקדמו לבריאת העולם. אחד מהדברים שנוקטים חז"ל, מה זה? תשובה. אם תשובה קדמה לעולם, מה זה אומר? שתשובה היא בכלל לא קשורה, היא לא תוצאה של חטא. הרי קודם בריאת העולם לא היו חטאים. התשובה כבר הייתה. זאת אומרת, תשובה זה לא תוצאה של חטא. מהי תוצ... מה תשובה? תשובה היא יסוד של התקדמות של כל העולם. כמו שכותב הרב במקור עשרים ותשע, באורות התשובה העולם מוכרח הוא לבוא לידי תשובה שלמה אין העולם דבר עומד על מצב אחד כי אם הולך הוא מתפתח. וההתפתחות האמיתית השלמה מוכרחת היא להביא לו את הבריאה הגמורה החומרית והרוחנית והיא תביא את אור חיי התשובה עימה זאת אומרת בא הרב ואומר לך תדע לך יש איזה התשובה זה משהו מהותי בעולם, התשובה זה כל יסוד ההתקדמות, כל יסוד ההתפתחות של הדברים, זה מה שבאה התשובה לטמון, לא רק בפן הלאומי, לא רק בפן הכללי, אלא גם בפן הפרטי. אדם שנמצא בתהליך של תשובה הוא אדם שהוא כל הזמן בהתקדמות, מקובל לומר הוא בעל תשובה, על מי אומרים בעל תשובה? אדם שהיה לא שומר תורה ומצוות ונעשה שומר תורה ומצוות שטויות והבלים מי שהוא לא בעל תשובה במילים אחרות זה בן אדם שהוא תקוע למה במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים אינם עומדים כי צדיק הוא גמור הוא כביכול עומד באותה מדרגה הוא לא מתקדם למה בעל תשובה עומד במקום יותר גבוה הוא עומד במקום יותר גבוה כי הוא יש לו את התכונה של ההתקדמות ואין רגע שבו אנחנו לא מתקדמים. תסתכלו הרב שמעון סטרץ' הוא כתב ב ב בסוף אורות התשובה של הוצאת אור עציון אז הוא כתב כמה, כמה דברים, הוא תלמיד של הרב זצל. לפי השקפה זו התשובה איננה מקרית ואינדיבידואלית אלא היא המניע הראשי של מכונת החיים הגדולה היא קדמה לעולם משום שבלעדיה אין המשך לחיי הבריאה כולה והרב חגי לונדין מפתח את הדברים אין לכם את כל, ה, את כל הדברים אני אקריא את זה אין מדובר כאן על תשובה במשמעותה המצומצמת כתיקון משבריו האישיים של הפרט אלא על תשובה המשמשת כאידיאל עליון של חיים על פי דבריו ביסוד המציאות עומדת את התשובה, כלומר השאיפה להתקדמות. אף קודם החטא כבר קרוי האדם לשוב בתשובה. ויתרה מכך, לא רק האדם זקוק לתשובה, אלא המציאות כולה. היה נראה לנו שכבר הגענו לשיא, אפשר להתמודד עם כל המחלות, אפשר להתמודד עם הכל. ברגע אחד בא ריבונו של עולם ואמר לנו קינדרלך, לא התקדמתם לאף מקום. יותר נכון התקדמתם אבל יש עוד הרבה לאן להתקדם יש עוד הרבה דברים ריבונו של עולם בא ומראה לנו כמה אנחנו קטנים וכמה עוד יש להתקדם אין סוף ליכולת להתקדם אנשים שהיו ברום המעלה ברגע אחד ירדו לדיוטה תחתונה לא ידעים ימינם ומשמאלם מה אתה חושב שהגעת לפסגה לא הגעת לאף מקום אתה כל הזמן צריך להיות בתהליך של התקדמות וכמו שאומרים חז"ל בגמרא בשבת נא נע נתם רבי אליעזר אומר שוב יום אחד לפני מיתתך שאלו תלמידיו את רבי אליעזר וכי אדם יודע איזה יום ימות אמר להן כל שכן ישוב היום שמא ימות למחר ונמצא כל ימיו בתשובה מתי בן אדם מתעורר לחיים כשפתאום אומרים לו, תקשיב, נשאל לך ככה וככה, פתאום הוא תופס את הראש ושואל, רגע, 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 רגע תן לי לבדוק אם אני במסלול הנכון, או שאני צריך לעשות שם מסלול מחדש. בא רבי אליעזר ואומר לך, את התחושה הזאת אתה צריך כל יום, כל רגע נתון. התחושה הזאת שאנחנו עומדים לפני המוות, היא נותנת לנו את המקום שכה בכל יום ויום תהיה תשובה התשובה היא המנוע הפרטי התשובה היא המנוע הכללי העולמי בכל היסודות בת, לא רק בפן הרוחני כמובן בעיקר בפן הרוחני אבל צריך תשובה בכל רבדי החיים בכל רבדי החיים צריך את המקום הזה של התשובה את היסוד הזה למדנו ממצוות מינוי מלך שדרך מינוי מלך אנחנו רואים שהאדם לא צריך לבכות על זה שיש לו עדיין מעשים רעים, על זה שהוא עדיין לא שלם. אדם צריך לבכות על זה שהוא לא נמצא בתהליך של התקדמות. התורה מוכנה לקבל את זה שאנחנו בתהליכים, מוכנה להכיל את זה שאנחנו בתהליכים, ובלבד שהשאיפה שלך כל הזמן תהיה: אני רוצה להיות תמים תהיה עם השם אלוקיך. אני רוצה לשאוף להגיע לשם. וכשהבן אדם נמצא בהתקדמות אל היעד, ריבונו של עולם, לא רק שהוא יהיה האחרון שיפריע לנו, אלא הוא יהיה הראשון שיתמוך בנו, יקבל אותנו, יכיל אותנו, וייתן לנו את כל העזרה באמת כדי להגיע היעד שיהיה לנו בעזרת השם חודש של תשובה, שבת שלום.